כאשר הייתי בארצות ים, אז התפלאתי איזה עולם, הרי כולנו אותו דבר, אז למה אחד חתול ואחד עכבר? אז הנה אנחנו והנה הם, שני חלקים בתוך השלם. אי שם באסיה, בית בכפר, יש קוריאני קנאביסייה, את הקלטת כל כך אהב, יותר מאוכל, יותר מילדיו, אז הנה אנחנו והנה הם, שני חלקים בתוך השלם. בסופרמרקט על יד פריז, באה גברת אל האטליז, אתה אמרת שזה טרי, אבל הריח בלתי אפשרי, אז הנה אנחנו והנה הם, שני חלקים בתוך השלם. הנה אנו, הנה הם, חלקים מהשלם, למה אנו לא רואים שמה שבחוץ זה מה שבפנים? באמצע לונדון בין משרדים, שם ראיתי איש עסקים, איזה חיוך לו ואיזה חן, אבל המוח לא מפסיק לתחמן, אז הנה אנחנו והנה הם, שני חלקים בתוך השלם.